יאללה, תתחילי. זה? כולה טובין? אני אוהבת אותך. חיים שלי, חיים של סבתא כפרה, יאללה, ביי, לא מה את אומרת על המרוקאים? אמא שלך שחרר אותי מרוקאי עצבני וכועסת, כל היום... והתימנים? תימני גנצה. ומה עוד את יודעת על ישראל? אשכנזי מניע. לא, אני סתם, לא, אז מה, חופשי, מה? עכשיו את עושה לי הנחה פה על כל הבגדים האלה שאני קונה את כל הבסטה. את עושה לי הנחה? כמה? מה? כמה הנחה? אחי, בלבא 550 מכנסיים, ואבא חופי 750. זה לא היה כמה, מ-80 שקל, בארץ זה 350 שקל נראה לי, אני יודעת. את לא יודעת אז. איפה, איזה ישראלי הכי יפה פה ראית בכל תאילנד? אתה. הכי חצי. כפרה. חיים שלי. תני לי נשיקה.